לכבד את העדים אך ורק רבי רפאל מלייב ואני ישראל מאיר ביטון, אנחנו העדים היחידים של הקידושין. רבי רפאל, האם טבעת זו נראה לך שווה פרוטה? כן. שווה גם שווה. ניקולס, האם טבעת זו היא קניינך הפרטי? כן. האם בטבעת זו אתה רוצה לקדש את שירן? כן. מי אמר ששירן רוצה להתקדש בזה? ברור גם ברור, אם אתה רוצה והיא רוצה, צריך שאלוקים בשמיים ירצה והוא רוצה. הבט בהורה שלא החליפו לך רחל ולאה לפי המסורת היהודית, ותראה שזה אי זה אי. קח את היד ימין, אנא תענוד לה את זה אחרי שתאמר לה גרסיאס, את המשפט ההיסטורי שמחכים לשמוע. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה. רבי רפאל, מקודשת, מקודשת. ועכשיו תברך שהחיינו על החיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. עוד יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כולם כל ששון כל חתן וכל כלה. בשני בשבת 15 יום לחודש הרחמים והסליחות אלול שנת 5768 לבריאת העולם למניין שאנו מונים פה בנימינה תיבנה ותיכונה במהרה בימינו אמן. ענן סדך החתן המעולה ניקולס חזקיאל בן חורחי דנה למשפחת המבום אמר לו לכלה מולה לה שירן בת ידידי רבי יעקב למשפחת מומיקה הבלי לינטו כדת משה וישראל והנה בממרה בסייעתא דשמיא אפלח בוקר ואזון והפרנס והכלכל והסובר והחסה התייכי כהלכות גוברין ידין דם מחסין יד נשון בקושתה ואבינו לחימה ובתולייכי כסף סוסי מתן וחזו לכי ועלי מזונייכי וכסותייכי וסיפוקייכי ומידי אתרי כרוח כל הרען ועוד אחת הנזכר שקיבלה והולה והוסיף להם מגדולי עד שעלו סך הכל 555,000 שקלים בלי עין הרע. וקנינה מיד החתן הנזכר כי הגמור ישלם קשר לפניהם וגם נשבע שבועה חמורה על דעת המקום ברוך הוא ועל דעת כל הנשבעים באמת והכל שריר ובריר אמת ויציב ונכון וקיים. נאום ישראל מאיר בן רבי שמעון ביטון עד, נאום רפאל בן דוד מלייב. מודיע אני ומאשר כל הנזכר לאל ובאתי על החתום חתימתו היפה של החתן. זהו תצהיר הנישואין לחתן והכלה שנכתב בארמית בשגר השפה המדוברת אז. הרי לך תורתך שהיא תביא את זה לאמא לשמור בנפתלין עמוק עמוק בארון, רק נלווה את זה שנייה לברכות נפשע. בשתי ברכות ראשונות מכובד אבי הכלה רבי יעקב מומיקה בכבוד.